אני מלכת היופי של ישראל, אני מייצגת את מדינת ישראל, אני מבקשת שתברך אותי באושר ובברכה. אני מבקשת שתברך את כל המשפחה שלי באושר, שאני אתחתן במהירות. ובצורות טובות והצלחה רבה. בעזרת השם, תודה רבה. ובצורות טובות והצלחה רבה. תודה רבה, באושר ובבריאות. תודה. בקוסו ותמר בצורו, כששקר היישי, אבל נחת כן בהמשך, איש של ירס השם היא תסהלו. ומפורשים, ובאיסי במפורשים, שירוס בין איש של ירס השם, היא מנצלת את היישי שלו, ועליון עם יופים בציר ובמצוות. תודה רבה. הבנת מה שרבון אומר. זה גם לחברת שלו. תודה. להסגניות ולכל המשתתפים. תודה רבה. זה בשביל כל המשתתפות. תודה רבה. תודה רבה. איש שירס השם, היא מנצלת את היתי שלו ועליון עם יופים בציר ובמצוות. תודה רבה. כן בהמשך, איש שירס השם היא תסהלו. ומפורשים, ובאיסי במפורשים, שירוס בין... חש שלי באושר, שאני אתחתן במהירות. ובצורות טובות והצלחה רבה. בעזרת השם, תודה רבה. ובצורות טובות והצלחה רבה. אני מלכת היופי של ישראל, אני מייצגת את מדינת ישראל, אני מבקשת שתברך אותי באושר ובברכה. אני מבקשת שתברך את כל המשפחה רבה, באושר ובבריאות. תודה. תודה. בקוסו ותמר בצורו, כששקר היישי. כן. אבל נחת...